שלום וברוכים הבאים לעוד וידאו, כאן די-ג'י רותם איילון, והיום אני אסביר לכם את החידוש בגרסה 2.66 של טרקטור, כמובן שזה יתקף גם לגרסאות הבאות קדימה. מה שנוסף למעשה הוא שליטה מלאה ברמיקס-אקס באמצעות הקונטרולר של משין במצב מידי. החיבור בין השניים הוא מאוד מאוד פשוט. בשלב הראשון אני ארצה לפתוח תוכנה שנקראת קונטרולר אדיטור, ואני כמובן מוודא שהקונטרולר משין שלי מחובר, הדבר תקף לכל גרסאות משין, למעט גרסת הסטודיו. לאחר שפתחתי את תוכנת הקונטרולר אדיטור, אני מגיע כאן לפקטורי טמפלטס, ומוסיף טמפלט בשם משין רימיקס דקס. כבר הוספתי ומוודא שאני בוחר אותה. כעת אני יכול לסגור את הקונטרולר אדיטור, ולגשת לתפריט של טרקטור על ידי לחיצה על גלגל השיניים. בשלב הבא, אני יכול ללכת לעד, Import DSI, Native Instruments, ולבחור Machine Remix Deco. המיפוי שפה תבחרו מאוד תלוי בגרסת משין שיש לכם. אם יש לכם MK2 או מייקרו, או מייקרו MK2, או את משין הישנה, או את המייקרו הישנה, מאוד מאוד משנה מה תבחרו. במקרה שלי אני מחובר כרגע עם משין MK1 הגדולה, לכן אני אבחר רק משין Remix Deco. בשלב הזה כבר משין שולט אצלי לחלוטין על התוכנה, אני רק צריך לוודא באינפורט ובאוטפורט שרשום לי משין. על מנת לדעת מה עושה כל כפתור במשין שלכם, מאוד פשוט לראות את זה, פיתחו את המחשב שלי או פיינדר במק, גשו לתיקייה של טרקטור 2, התיקייה שבה נמצאת התוכנה, יש לכם פה תיקייה נוספת בשם Documentation, כלומר כל המסמכים וההסברים, פיתחו אותה, יש לכם כאן מסמך בשם Machine Remix Deck Layout שמסביר לכם בדיוק מה עושה כל כפתור וכל אנקודר במשין עצמה, וכמובן שזה תקף לכל אחת מהגרסאות שציינתי: משין MK1, משין מייקרו MK1, משין MK2, משין MK2 מייקרו. כעת אני יכול לשלוט על הרמיקס דק באמצעות משין. מקווה שנהנתם, נתראה בסרטון הבא. להתראות.